בכל אחד מאיתנו יש קול שקט, שרק מבקש שיקשיבו לו. המשפט הזה הולך איתי שנים, ואם הגעתם לכאן, אז זה לא במקרה. אולי את עוברת תקופה לא פשוטה. אולי אתה מרגיש שהחיים הפכו למרדף שלא נגמר. ואולי את או אתה פשוט לא מרגישים שאתם עצמכם. ואני כאן כדי לומר לכם דבר אחד פשוט. אתם לא לבד. מתחת לכל הכאב הזה יש סיפור. וזה הסיפור שלכם. סיפור עמוק, אנושי, מלא בכאב, אבל גם מלא בתקווה ובשמחה, וברגעים קטנים של צחוק מתגלגל, שמזכירים לנו מי אנחנו באמת יכולים להיות. והסיפור הזה הוא סיפור שראוי שיקשיבו לו. וכאן אנחנו נכנסים לתמונה. אנחנו צוות של מטפלים, כולנו אנשי מקצוע, אבל לפני הכל אנחנו בני אדם. כאלו שחוו בעצמם קושי, ויודעים איך זה מרגיש כשאין למי לפנות. אנחנו לא מבטיחים קסמים, אבל אנחנו כן מבטיחים נוכחות והקשבה. בלי לשפוט, בלי למהר, בקצב שמתאים לך ולך. אתם יודעים, לפעמים כל מה שצריך זה מקום אחד בטוח כדי להתחיל להרגיש קצת יותר טוב. ואנחנו כאן בדיוק בשביל זה. אז אם אתם מרגישים שזה הזמן הנכון, אנחנו מזמינים אתכן ואתכם לעשות את הדרך הזאת יחד איתנו.